Yeshiva World. בסדר, אתה מקליט? אני פר, אני לא יודע אם זה מקליט. זה מקליט? מה אתה אומר? לפי האדום אתה מקליט, כן. לפי האדום זה מקליט. אוקיי. טוב. בבקשה, שם? שמי ויינברג יצחק, אני אביו של הנער ש... פצעו אותו דרך מברג כמה פעמים בגב ובצוואר. ונסענו ליום ההילולה של הרבי בהר הזיתים, וכל החסידות עולה במשך כל היום, במשך כל שעות היום. עלה להילולה, נתקל שם עם ערבי שדקר אותו פעמיים בגב ופעם אחת בצוואר. מצבו קל, כל המדדים שלו טובים. קיבלו אותנו בבית החולים הר הצופים באופן מעורר השתאות בצורה מיוחדת. עולם מיד את כל השיעור כמו שצריך, תפרו לו בצוואר, הכניסו אותו כרגע ל-CT לצילום, לראות שזה לא עמוק יותר, ואנחנו מקווים שהתוצאות יהיו טובות והוא יוכל להשתחרר במהירות, בעזרת השם. מה הבן מספר? מה קרה שם? הבן עוד קצת מעופל, עוד לא היה לי, לא יכל כל כך לספר מה קרה שם. מה שאתם יודעים זה שמישהו תקף אותו מאחור? מישהו תקף אותו מאחור, כן. הילד אמר לי, הרגשתי כמו שאני מקבל כפה, לא קלטתי מה קורה לי בכלל. ואף לא הכיפה ומשקפיים, הוא התכופף, אז כנראה שהמברג מכיוון הגב זז לכיוון העורף קצת. ולכן הוא קיבל חתך בעורף. תודה רבה לך. תודה לכם. שירגיש טוב.